נמצאת איתי יעל אפלבאום קליף, מורה לפלדנקרייז, ואני רוצה לשאול אותה, יעל, מחר יום הולדת 106 למשה פלדנקרייז. אם הוא היה כאן עכשיו איתנו, מה היית אומרת לו? הייתי אומרת לו שאני ממש מצטערת שלא ידעתי עליו כשהוא עוד היה בחיים ופספסתי אותו בגדול. אני משתדלת למצות עד כמה שאפשר את כל מה שלמדתי מהטריינרים שהוא הכשיר לנושא. אני מוכרחה לציין שבאמת השיטה תרמה לא רק מבחינה מקצועית, אלא תרמה לי גם המון המון באופן אישי, וזה מדהים עד כמה השיטה הזאת מתאימה לכל אחד. אני מלמדת המון אנשים, המון קבוצות, במשך 30 שנה כבר. אני לא פלדנקרייז, אבל במשך 30 שנה אני בשטח הזה. וזה מתאים לכל אחד, זה מדהים עד כמה שזה עובד, מתינוק ועד זקן. זו פשוט שיטה גאונית, ובאמת המון תודה לבן אדם הזה שאני לא יכולה להודות לו באופן אישי, אבל לאלה שהעבירו את זה אלינו, אז גם להם תודה. תודה רבה.